שאלה מספר 8. אבל קודם נשלים של אתמול, כי מישהו אמר הנזק לשון הרע זה גרמה. אמרתי, יש דברים שהתורה אסרה משום גרמה. שאלו מה? אמרתי דוגמה אחת. חיפשתי להחמיא למרחוק, אחר כך מיד נזכרתי. ארבע אבות נזיקים זה גרמה. אלא התורה חידשה שחייבים. כך מדגיש הרמב"ן בקונטרס דינא דגרמי. השור זה גרמה. זה לא שהוא לוקח שור ודוחף אותו על הבן אדם. יש לו שור בבית, הוא לא שמר, גרמה. הוא חייב. הבור, הוא לא דוחף אדם לבור. הוא חפר בור משהו נפל. גרמה. האש, אין הכוונה שהוא מחזיק גפרור ושורד. זה לא אש, זה מזיק בידיים. ורביעי, השור גמר מהווה. השור לבור והמבאה. המבאה. הבהמה אוכלת וכולו. אני לא שם לה בפה. זה חידושים שהתורה חידשה. ולכן יש להם פטורים מיוחדים. השור תמועד. הבור, שור ולא אדם, חמור ולא כלים. ההבער, פטור בתמון, וכן הלאה. פה התורה חידשה. אבל באופן כללי, אם התורה לא חידשה, גרמה מותר. גרמה הוא לא חייב, אסור. שאלה 8. חברתי עוברת תקופה קשה. בן משפחה חולה. ואני היחידה המודעת לכך. מאוד קשה לי רגשית. האם מותר לי לשתף עוד מישהי בסיפור כדי להקל על מצוקתי? שאלה ידועה, האם מותר לבן אדם לספר לזולת את מר נפשו כדי להקל עליו? תשובה, גילוי סוד של אדם אחר הוא אחד מאופני לשון הרע. זאת אומרת, אסור לגלות סוד. הולך רכיל, מגלה סוד. מה הגדר של סוד? או שאומר לו בפירוש, זה סוד? או שניכר ממהלכו שזה סוד? או שזה סוג של דברים שזה סוד. או, היא רק סיפרה לה, זה סוד, היא לא רוצה שאחרים ידעו. אם כן לכאורה, אסור. במצבים מסוימים, יש לנו היתר לשפוך את ליבנו באוזני אדם קרוב שיוכל לעזור לנו. יחזק אותנו, ינחם אותנו. כאשר מדובר בדבר שנאמר לנו בסודיות, עלינו להיזהר יותר. לכן אין לגלות זאת, אלא אם הדבר הכרחי ביותר להתמודדות עם המצב. אפילו מקרה כזה, אם ניתן להתמודד מבלי לגלות שמות, זה עדיף. יש לי חברה וכו'. כלומר, מה היתר? לספר לשון הרע, להקל על מר נפשו, לשון הרע לתועלת. אני במצוקה, אני מסכן, אני כואב, אני מספר למישהו, מכן, מכן זה לשון הרע לתועלת. כמובן, כמו כל לשון הרע לתועלת, זה כרוך ב8 תנאים. ראית בעצמך את הדבר, או שמעת מאחרים ומתת את הדברים. טוב. והיא סיפרה לי. אם את בטוחה שנעשה מעשה לא ראוי על פי דין, פה זה לא שייך.
להיות חולה זה לא מעשה רע על פי דין. כלומר, התנאי השני פה לא שייך. התנאי השני שייך, אם ראיתי מישהו עושה דבר רע וזה מציק לי, ונספר פה, לא שייך התנאי השני. תנאי שלישי, כבר ניסית להוכיח את המדובר בלשון רכה. מה אפשר להוכיח את הבחורה? מה, היא אשמה בזה? הוא החולה אשם בזה? אל תגזימי ואל תשמיטי פרטים המשנים את התמונה לרע. זה נכון. אם הוא קצת חולה, לא צריך להגזים ולנפח. חמש, תיזהרי שלא ייגרם נזק למדובר יותר ממה שמגיע לו על פי הלכה. לא שייך. פה לא מגיע לו שום דבר על פי הלכה. אין לך דרך אחרת לתועלת העניין ולספר את הגנות. אולי אני יכול להתגבר לבד. בלי לספר, בלי לשתף. אני אגיד תהילים, אני אשמע מוזיקה, אני לא יודע מה. אולי יש עוד דרך. בוודאי בלי לספר את השם. שבע, כוונתך היחידה היא לתועלת ולא משנאה או מכל סיבה שהיא. זה שייך. אומנם אני לא שונא את החולה, אבל לפעמים אדם יש לו יצר לספר דברים מעניינים, פיקנטיים, היא חולה וזה. זה לא עניין שלך. כן? למה גילוי סוד נכנס? למה זה קשור ללשון רע, גילוי סוד? כי כתוב, הולך רכיל, מגלה סוד. זה דבר שאדם לא רוצה שזה יספר. אז למה אתה מספר? אז זה כשל לשוני. טוב, הבנו. אבל מה המקור לדבר הזה? זה בכל זאת חידוש גדול מאוד. לומר שהקלה על מצב הרוח זה נקרא לתועלת. לא אמרתי שזה לא תועלת, אבל זה חידוש. זה חידוש, אבל זה כתוב בחפץ חיים. י' ד' הלכות לשון הרע, כלל י', פסקה י' ד' בהערה. זאת אומרת, זה לא בגוף, ואפשר, זאת אומרת, למעלה כתוב יכוון לתועלת, פרט החמישי. ואפשר דהו הדין עם כוונתו בסיפורו להפג את דאגתו מליבו, הביא כי מכוון לתועלת על להבא. למה על להבא? עכשיו אני ממצוקה, עכשיו כבר לא יהיה. ולפי זה מה שאמרו ז"ל, דאגה ולבי ששיחנה לאחרים, קאי גם על עניין כזה. מחלוקת, דאגה בלבי שיסיחנה, יסיח דעתו ממנה, זה אדם מופנם, או יסיחנה לאחרים, זה אדם מוחצן. אז כתוב, דאגה בלבי שיסיחנה. כמובן אפשר היה להתבקר עם הפסוק, דאגה בלבי שיסיחנה בתנאי שאינו הולך רכיל בגלל יסוד. אבל אפשר גם לומר שזה לתועלת, זה משהו מחדש פה. אך ייזהר שלא יחסרו שאר הפרטים שבסעיף הזה. לתועלת זה כן, מה עם שאר סעיפים? אלא פה הוא כותב, ואפשר. כלומר הוא לא בטוח. לא נכון. כמה פעמים הוא כותב אפשר? וזו דעתו. אז למה הוא כותב אפשר? כי זה חידוש.
זאת אומרת, הוא לא מצא לזה מקור. לא בגמרא, לא בראשונים, לא באחרונים. זה חידוש. אז חידוש, בענווה, הוא כותב אפשר. כמו שהרמב״ם, כשיש לו חידוש, הוא כותב, נראה לי. רק נראה, לא, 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 לא. נראה לי. אבל אין לזה מקור בגמרא, בחולו, אז הוא אומר, נראה לי. אז גם החפץ חיים, זה כלל. כשזה חידוש, עובדה שאפילו לא שם בגוף הטקסט, אלא בהערה, בחולו. כמובן, מה יהיה עם החבר שלי? פגע בי מאוד, ויש לי צער. האם מותר לי לספר? כן, אותו דבר. לא תועלת. כי עכשיו, לספר, הרגע. הדבר הזה קיים הרבה פעמים בין איש לאשתו, או ליתר דיוק בין אישה לבעלה. כשהיא חוזרת הביתה עם מצוקה, רוצה לספר לבעלה, לשון הרע, לשון הרע, לשון הרע, לשון הרע. הרגע, הרגע. אתה רואה מה כתוב. אגב, גם הקיצורים של החפץ חיים, עיקרי דינים ועוד הרבה ספרים, מביאים את זה לא כאפשר וכוודאי. עכשיו, מי שהוא פגע, האם מותר לספר? כן. אבל פה, מלבד לשון הרע לתועלת, יש עוד נימוק מעניין. יש לו דין רודף. הוא הציק לי, אז יש לו דין רודף. רגע, אבל הוא הפסיק להציק. כן, אבל ההצקה נמשכת. עכשיו הוא לא עושה כלום, אבל הכאב ממשיך. אז יש לו דין רודף. ומותר לי להתגונן מרודף. ואני מתגונן על ידי זה שאני מספר לחבר. מתגונן מהצער, מעוגמת הנפש שיש לי. וחידוש גדול. שמעת אומרו, אבל דין רודף זה רק בסכנת נפשות. לא מדויק. עיין ספר חינוך סימן שלח כנראה שאם מישהו מרביץ לי מותר לי להרביץ לו בחזרה. א', כדי להתגונן, ב', כי אני, התורה לא ציפתה לאדם שיהיה כאבן של נאופכין. נכון, הנעלבים ונמולבים, שומעים חרפתם ונמישיבים, משימים בן גרה, מסכל דוד המלך על החומה, ואבישי בן צרויה, זה לא הרב אבישי צרויה, זה אבישי בן צרויה אומר, הוריד את הראש לכלב, זה לא אמר, עזוב אותו, עזוב אותו. השם אמר לו כלה, עזוב אותי. אז זה לפני משורת הדין. אבל מן הדין, מי שמרביץ, אפשר להרביץ בחזרה. שני נימוקים. זה עוד דבר, מי שמעליב אותך, אתה יכול להעליב אותו בחזרה. למה? זה עוד דבר. כדי להתגונן, הרי זה ימשיך. הוא אומר לי, אידיוט מטומטם, אתה יודע מה מטומטם אתה. הוא גם הביא אפשרות שלישית, לחמוק בחוכמה. עכשיו מישהו אומר לך, טיפש בן מטומטם, נעים מאוד, משה בן חיים. כאילו הראשון הציג את שמו, טיפש בן מטומטם, נעים מאוד, משה בן חיים. אז הוא יכול לחמוק בחוכמה. הוא לא מביא את הדוגמה הזאת, זה סתם מביא דוגמה. או, אתה רשע מרושע. לא כולם כמוך. יש אנשים שונים על פני כדור הארץ. זה נקרא לחמוק בחוכמה. אבל יש גם פה הנעלבים בין המולבים שאוכפתם ובין המשיבים.
מה שאסור, זה איסור הונאה. אסור להונות. אסור להונות סתם, אני בא אל מישהו מענה אותו. אבל אם הוא מענה אותי, מה, אני לא חייב לספוג, מותר לי להונות אותו בחזרה. ולכן, אותו דבר כאן, הוא העליב אותי, הוא עשה לי רע. עכשיו אני, יש לי עוגמת נפש, ועוגמת נפש ממשיכה, ממשיכה, ממשיכה. מותר לי לדקות באמצעים להפסיק את עוגמת הנפש. זה חידוש, אבל זה גם טיעון. מה הוא רצה לשאול? החפץ חיים הוא אומר שיש לו דין הרבה? לא. לא, זה חידוש. הוא לא מביא מדין רודף. הוא מביא מדין דאגה. כמה זה סיבור להפיק דאגתו. והדאגה, צילוק הדאגה, קשורה בלשון הרע. הוא לא מביא דוגמה. מה שקראנו לחברה החולה, זה כבר דוגמה. יותר קלה, כי זה לא עבירה להיות חולה. ומה שהבאתי פה, זה אחרים אמרו. נימוק נוסף. כי זה חידוש מה שאומר החפץ חיים. כן, מי עוד רצה לשאול? מה אם לא תיקום? לא תיקום, זה אם מישהו פגע בי בממון. השירי נעימה גלחה, לא. השירי קרדומך, גם לא. אבל אם מישהו פגע בגוף שלי, נתן לי מקום, אני יכול לקום. וגם מישהו העליב אותי, מותר לו לקום ולהעליב אותו. לא שאם הוא העליב אותי, אני לוקח 4 סכינים וחותך לו 4 רגליים. למה? פרופורציה. זה מחלוקת ראשונים אומנם. חפץ חיים מביא את זה בהתחלה, שמי שמדבר על לשון הרע עובר, יש לו רשימה להבין, עובר נמי הלא תיקום. אבל הוא מסכים שזה מחלוקת ראשונים שהרמב"ם אוסר, ספר החינוך אוסר, לא זוכר מי. רבינו יונה מתיר, ועוד מישהו מתיר. 2-2, ספק מדורית, הנה. לפעמים עובר גם כן עליו דלות כמליטור. פתיחה להבין חטאת. כגון שיש לו שנאה עליו, וכו' לא וכו'. לא תיקום ולא תיטור. השילן עם הגלחה, קרדומך, זה בא בבאר מים חיים. השילן עם הגלחה, לאו דווקא, הוא הדין לכל הטובות. אסור לנקום, ואפילו לנטור. רבי אליעזר ממץ, קילומטר. אבל מדברי ספר החינוך, אבל אחרי החפץ חיים התגלו ספרי ראשונים שאומרים שאין לא תיקום ולא תיטור. המאירי ועוד. כך שהרוב אומר שכן. אך ספר החינוך הוא אומר לא. אסור. הרמב״ם דעתו לא ברורה. אז יוצא שיש לי ספר חינוך, רמב״ם לא ברור, נגד הרבה ראשונים. לכן מותר. הגמרא שואלת, מסכת יומא, כ"ג עמוד א', ששאול, זה לא בסדר שהוא לא נקם ולא נטר, כי אנשים ביזו אותו ואמרו, מה יושיענו זה? היה צריך להגיב.
לא נעלבים ולא מלווים. לא, זה מלך וזה, לא תיקום, לא תיטור, חי בממונה. וזה לא בממונה. כלומר, השיטה שמתירה היא גם פשט הגמרא. כאשר יש מחלוקת ראשונים איך להבין את הגמרא, וזה לא הוכרע, האחרונים מכריעים על פי הפירוש שהוא הכי הכי פשט לפי הגמרא. כן, מי רצה עוד לשאול שאלה? לא. אסור לך להם. בוודאי, אתה מקשיב, מקשיב, מגיב. שקרנית, את. אתה מקשיב. איך קוראים לזה? אתה מקשיב בצורה אוהדת. כן, עצוב. איי, איי, איי. זה נקרא להשתתף בצער של הזולת. אתה לא מחליט אם הוא צודק או לא. אתה מקשיב בצורה אוהדת. למשל, למה הדבר דומה? אחד יש לו עורך דין כי הוא גנב. אומר לו עורך הדין, לא נורא. מותר לגנוב. חזק ומץ. לא קרה כלום. אני אעזור לך. חולה נפש. אפשרות הפוכה. למה אתה גונב? למה אתה כזה? מגיע לך. שתיענש. נכון, אני עורך דין שלך. אבל אם תיענש, אשמח מאוד. אלא עורך דין אומר, תראה, גנבת, גנבת. יש לי צער מזה, אבל אני אעזור לך. אני אעזור לך כמה שאני יכול. זה נקרא הקשבה אוהדת. אז אותו דבר, ודאי שאי אפשר להאמין. אם כן, יש דברים ניכרים. דברים ניכרים, הכוונה, ברור שזה נכון. אבל אם אין דברים ניכרים, אי אפשר להאמין. אבל לא חייבים להאמין. לומר אני לא מאמין. אתה מקשיב, כן. אוי אוי אוי, כן. איי איי איי. אשכנזים אוי אוי אוי. ספרדים איי איי איי. אמריקאים. וואו. דוב לוי, אוי דוב לוי. וואו. לא יודע מי עושה וואו. כלב. לא כלב, זאב, זאב. או, אני חושב, גם הזאב האמריקאי שנקרא קויות. מישהו כבר פעם שמע קויות? הרב ציון שמע קויות? קויולי. מה? קויולי. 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 ואיך הוא אומר, וואו? כן, נכון. יש לי אסמכתה. הקיצור, אז לא צריך לשדר, כן, לא צריך. משתתף בצערו. טוב, גמרנו. מתי מותר להגיב ואין לו תיקום ולא תיטור? רק מיד או גם לאחר זמן? לא, זה משהו אחר. אם זה מיד, זה לא נקרא לו תיקום ולא תיטור. אם זה מיד, זה נקרא חם לבבו. איך אומר הפתגם? נקמה היא מנה שאוכלים קר. אבל אם זה תגובה מיידית, זה נקרא חם לבבו. זה לא נקמה. כגון, מה שאמרנו, התורה לא ציפתה עליו, שהוא יהיה כאבן של ההופכים. אם זה להתגונן, זה משהו אחר. מיד זה לא נקרא. כגון שיש אנשים, אבנים, ערבים זרקו להם אבנים, או זרקו בחזרה למקום. מתייחסים לזה בהבנה. אבל אם אחרי חודש באים ומתחילים לרגום את הכל, זה לא עובר כך. לכן, אם... לא אמרתי כלום. גם אז לא מתייחסים. מה? גם אז לא מתייחסים בהבנה. לא מתייחסים. לתוך כדי. חצי הבנה. רבע. תלוי. גם השאלות. למקרה המקורי. הביקורי. המקורי. המקורי, כן. עם הבחורה. זה
שלא לספר על המחלה. כן. אבל יש סיבה מאוד פשוטה, הרובה צריכה מלוכה. ואם מספרים כל החברות, אז מתחילים לקשר ובעשר עזבות צעד ובאים לבקר, מבלבלים לה במוח, והיא צריכה מלוכה. כן, אבל פה היא רק מספרת לחברה אחת. היא לא מפיצה ברבים. היא חייבת לשתף מישהי בזה. והיא סומכת עליה שהיא לא תפיץ תפוצת נאטו. כן? בוודאי. כל מי שעושה עבירה, אתה צריך למחות. איפה נעלמים בין הלווים? אם אני נעלם, אני שותק. אבל אם מעליבים את החבר, זה לא קשור לנושא. אז אני חייב להגיד. אף על פי שבספר, שכחתי את השם. זה בסוף ספר צפי לצדיק, אמרות טהורות, של הרב צבי יהושע מוכר שפירא שנמצא בסוף הספר צפי לצדיק, הם מבזים תלמיד חכם, חמור, חייבים למחות. הוא אומר, הרבה נהגו לו למחות. כי אם אתה תמחה, זה יחמיר את המצב. אחד אומר, תראה, הרב הזה, הוא לא יודע כלום. איך אתה לא ידבר עליו ככה? אני אוהב ככה. נוסף לכך הוא גם גנב. הוא גנב? שתוק אידיוט. אידיוט. הוא גם מרביץ לאשתו. זאת אומרת, יש לו עוד דברים בכיס. ולכן הוא אומר, צריך לשקול היטב אם זה לא יחריף את המצב. אותו דבר, חבר. לפעמים מעליבים בן אדם. איך אומרת הגמרא? הראשון ששותק זה הצילות, שתיקותה. אומרים, מי שיש לו המילה האחרונה, לא, אין המילה האחרונה. איך אומרים? לא שווה תגובה, לא מתייחס. טוב, עד כאן היום, צריך לסיים ב-2:20. וכל פעם מושרים יותר. זה רע. לא לספר אחרים, זה סון הרב הזה. מעכשיו, השיעור הזה, אחרת סדר אחרי הצהריים, מתקטן, בוכה, מתלונן, מספר מר נפשו, וכל מה. מה? פעם זה היה 2:30, ולאור המצב במדינה הכלכלית, וזו, ממשלה חדשה, זה 2:20. ועכשיו זה ממילא 2:34. בסדר.